שלום וברכה. תודה שהצטרפתם לעוד פרק בפודקאסט סוד פשוט. בנתיב הזה, נתיב חדש שאנחנו מתחילים, שנקרא חדשות הגאולה, אנחנו נלמד קטעים מכל מיני מקורות יהודיים שמספרים לנו בעצם על הימים שלנו ממש בתור ימות המשיח ובתור גאולת ישראל. אנחנו מתקדמים לשם בקצב מסחרר. אז במקום לפחד מהמציאות הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, ובמקום לראות חדשות מסוג אחר שיש בטלוויזיה והן מאוד מיינסטרים, אנחנו פה מנגישים חדשות מסוג חדש, אחר. חדשות שמובילות אותנו לאנשהו. אז אנחנו גם בנתיב הזה נדבר על כל מיני פרויקטים שיכולים לחבר בין בני ישראל ולאחד את כל הקרעים. אנחנו נלמד קטעים שמספרים לנו איך הימים שלנו הם ממש ימות המשיח וימות הגאולה. ואנחנו בעצם גם נעשה סדרת רעיונות עם אנשים של איך הם רואים את המציאות הנוכחית שלנו. הרי בסוף זה הכל משקפי ראייה, זה הכל איך מתבוננים על המציאות. אין מציאות חיצונית אמיתית, זה רק יכולת שלנו להסתכל על המציאות אחרת. אז יהיה לנו סדרת רעיונות של אנשים שמראים מזווית הראייה שלהם איך אנחנו כבר נמצאים בגאולה. אוקיי? זה הנתיב שאותו אנחנו הולכים לפסוע במסלול הזה בחדשות הגאולה. אז אומנם יונית לוי לא תגיע כאן לאירוח בפודקאסט, או אנשי חדשות כאלה ואחרים, אבל כן הגיעו אנשים, חלקם מוכרים, חלקם פחות, שיבהירו לנו איך אנחנו כבר נמצאים בטוב, איך אנחנו כבר נמצאים בגאולה. ואנחנו מתחילים את הפרק הזה, את הפרק הראשון של חדשות הגאולה, רגע ממקום מקורקע דווקא, לא ממקום עפיפוני אווירון בשמיים. אני מאוד דוגל, וזו השיטה שלי, לכל אחד יש את שלו, אני מאוד דוגל בשיטה שהיא גם רוחניות וגם גשמיות, יחד, שלובים זה בזה, ויש כל מיני טריקים לעשות את זה, נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל אני בעצם אומר שאני כן חי בתוך המטריקס הזה, בתוך מציאות התלת מימד, כי אני בסוף בגוף, בסופו של דבר אני גם צריך להביא כסף הביתה, ובסופו של דבר אני צריך לקיים אינטראקציות בין גוף אחד לגוף שני. אני בסוף חי במטריקס, וגם אתם בסוף חיים במטריקס. אנחנו לא חיים בעולמות אסטרליים. כשהנשמה יוצאת מהגוף, בין אם זה בחלום, או בין אם זה מוות קליני, מדיטציות, או אחרי הפטירה, אז אנחנו עולים לעולמות דקים יותר, זקים יותר, והנשמה ממשיכה שם, אנחנו לא באמת מתים. הנשמה ממשיכה שם, אבל שם אנחנו לא חיים תמיד. אנחנו חיים כרגע, מי ששומע אותי דרך היוטיוב, יוטיוב זה כלי, או ספוטיפיי, זה כלי של המטריקס. אז אני לא מנותק מהמטריקס, וזה גם לא נכון להתנתק מהמטריקס, זה טוב לרתום אותו לתהליך שלנו. אז מצד אחד אני חי בתוך המטריקס, מצד שני אני משתדל, וזה עבודה פנימית, לעבוד מעל המטריקס, להיות מלמעלה, לשחק עם המטריקס. ולא להישאב לתוכו. מה זה אומר? אני אתן לכם רגע היבט מאוד מעניין. אני בתהליך הרוחני שלי פחות ופחות, זה קרה כמובן אחרי השביעי באוקטובר, וזה גם מותנה קצת אחרי הקורונה. הפסקתי לראות חדשות, באמת אישית לא מעניין אותי קבוצת אנשים שיושבת שם ומזינה לתוך המוחות והתודעות של אנשים, מסרים רעים, שליליים, פירוד, פילוג. זה לא מעניין אותי. אישית, מי שממשיך לצפות בחדשות, מקסים, זו הדרך שלו. הדרך שלי היא ליצור סוג של זן חדשות חדש, חדשות גאולה, לכן זה הנתיב הזה. ובכל זאת, בגלל הקרקוע שאני עדיין משתדל להישאר מקורקע בקרקע, אני עדיין צופה מדי פעם בחדשות כדי להבין איפה אנחנו נמצאים בטיימליין של גאולה. אני מסתכל על החדשות בדרך אחרת לגמרי ממה שאנשים צורכים את זה, אלא אני מסתכל על זה מעט יותר מלמעלה ולהבין, לאן זה הולך? אוקיי, איך ישראל יוצאת מזה לטוב? אוקיי, אז החדשות שאנחנו רואים בחוץ, בטלוויזיה, הרבה פעמים מתדרות פחד, תדרים נמוכים של אימה, כדי לאחוז את העם באימה, ואני צופה בחדשות מול המסך, ואני מקובץ. זה לא המטרה של הנתיב הזה. בנתיב הזה אנחנו בעצם רוצים להתרחב, להירגע, להיות בשלווה, להיפתח, ולחשוב מחשבות
טובות, חיוביות, ולראות את זה במציאות. לכן אנחנו נציג פרויקטים שהולכים לקחת את ישראל אל שגשוג שלא נראה כמותו. אל מציאות שאנחנו עוד לא רגילים אליה, מבינים אותה, אבל אנחנו כבר בתוכה ואנחנו רצים פנימה. זה הנתיב הזה, ולכן זה נקרא חדשות הגאולה. אז מדי פעם אני באמת שומע חדשות, לא כדי להישאב לתוך זה, אלא כדי להבין באיזה שלב נמצאת גאולת ישראל. ולאן אני מחבר את זה? כמובן אני אביא הרבה כתבים שיכולים לספר לנו על איפה אנחנו נמצאים. הספר שממנו אני רוצה להקריא הפעם, זה ספר של תנא דבי אליהו, ספר יחסית עבה. מלווה אותי מילדות, האמת. הוא נעלם לי לתקופה מאוד ארוכה, אבל סוף סוף מצאתי אותו. אני אקריא משם פסקה קצרה, אנחנו לא נקריא הכל, יש שם דברים מאוד מרתקים, בשבוע שבו מגיע המשיח מה יקרה, ב3 ימים לפני שמגיע המשיח מה יקרה. אני רוצה לקרוא פסקה של מה יקרה בשנה שבו המשיח מגיע, ואתם תראו את הזמנים שלנו ממש. אני אספר קצת על עצמי כדי שגם נבין איך הפסקה הזאת שאנחנו הולכים לקרוא, איך היא תפסה אותי. זה היה לי מאוד מעניין, כי זה תפס אותי בילדות. אז קודם כל הפרק, שאתם רואים את זה גם בשם הפרק, מלך פרס יחריב את העולם. זה משפט שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו מתוך תנא דבי אליהו. חזרה לעולם המטריקס. אז אני אומנם יליד ישראל, אבל נולדתי להורים שעלו מאיראן. אז אנחנו בעצם משפחה שבאה מאיראן. אני אישית נולדתי פה, אבל בגלל שההורים עדיין היו עולים חדשים, אז כילד קטן עוד אפילו למדתי פרסית לפני שלמדתי עברית. ולכן השפה הזאת גם המשיכה איתי לכל האורך של החיים שלי. והסיפורים שאני מכיר מאיראן, ומה שאימא שלי מספרת ואבא שלי מספר, זה איך היה בתקופת השאה שלפני המהפכה האסלאמית, לפני שהשיעה תפסה את איראן והוליכה אותה למקום שהיא מוליכה אותה עכשיו. והיא מספרת סיפורים, גם אבא מספרים סיפורים מדהימים על פתיחות, על קרבה בין ישראל לבין איראן, שיתופי פעולה, שבנינו להם הרבה מוסדות, בנינו להם את שדה התעופה. היו ידיים ורגליים ישראליות ויהודיות בכל איראן. היינו שלובים זה בזה. עד שהגיע השיעה ב-1979, חומייני בעצם מרים מהפכה, מעיף את השאה, את המלך של איראן, מוחמד רזה שאה פהלווי. הוא מזיז אותו הצידה, משתלט על איראן, ובעצם יוצר את המהפכה האסלאמית השיעית שאנחנו מכירים אותה היום, והוא למעשה מייצר גרורות, שלוחות, ממש כמו תמנון, זה התמנון האיראני שאנחנו מכירים. בתוך 40 שנה, מ-1980 עד ימינו, משהו התהפך. מי שהיה אומר לפני 40 שנה, בזמן השאה, שאיראן תרצה להשמיד את ישראל, זה היה נשמע מופרך. מה זאת אומרת? אנחנו שתי מדינות חברות כמו שלא היו כאלה, ושיתופי פעולה הדוקים. איך זה יכול להיות? על פי הנבואות, זה לא הגיוני. הנבואות פה לא הגיוניות, אבל אני הולך להקריא לכם בעצם קטע מתנא דבי אליהו, שמראה איך תוך 40 שנה אלוהים הכין את פרס, איראן, שהיא פרס. הוא הכין את פרס לקראת גאולת ישראל. אז ברשותכם אני פשוט רוצה להיכנס פנימה, וכמובן אני אספר וירחיב, נחבר את זה גם למדרשים על יעקב, על יהודה, אנחנו נחבר את זה גם למקרא, ואנחנו נבין שאנחנו לא צריכים לפחד משום אויב. זה המטרה של הפרק הזה. תבינו שמה שאיראן כיום מאיימת לעשות על ישראל, לא לפחד כלל, כי זה סימן מובהק לשגשוג ישראלי. ואני רוצה לשים על זה את האצבע. קשה להבין את זה, אבל אני רוצה לשים על זה את האצבע. ברשותכם אני מתחיל להקריא. אני מקריא מתוך פסיקתה רבתי, שזה בסוף תנא דבי אליהו, והסימניה שלי שוכבת שם כבר כמה שנים, כי המקום הזה, הפסקה הזאת, תפסה אותי מאוד מאוד חזק בתור ילד, שאומר, וואלה, אני מכיר סיפורים אחרים על איראן, אז
אז מה איראן עכשיו, מה קורה איתה, למה היא בכלל רוצה לצאת כנגדנו? ותראו, בימים האחרונים יש באמת פחד, חשש, רטטים מאוד נמוכים מתגובה איראנית. בואו נדבר על זה. בואו נדבר על זה. אני מתחיל להקריא. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. אנחנו רואים את זה. סין וארצות הברית, רוסיה וארצות הברית, צפון קוריאה, דרום קוריאה, אוקראינה, רוסיה, כולם. מוסלמים באירופה, הכל, אוקיי? כולם מתגרים זה בזה. אני ממשיך להקריא. מלך פרס מתגרה במלך הערבי. מעניין. מלך פרס כמובן אין לנו כיום מלך, אבל הכוונה היא לזה שמושל בראש, המנהיג העליון של איראן, עלי חמינאי, מתגרה במלך ערבי. אז אנחנו מכירים גם את האיבה והשנאה שיש בין השיעה לבין הסונה. אז כמובן כאן כשאנחנו אומרים מלך ערבי, אז הכוונה היא לערב הסעודית, זה יכול להיות גם הרבה פרשנויות אחרות, אבל זה בשלב הזה הפרשנות שאני נותן. מלך פרס מתגרה במלך הערבי, והולך מלך הערבי לאדום ליטול מהם עצה. אז המלך הערבי הולך בעצם לאדום, אדום של ימינו, אלה בעצם ארצות הברית או אירופה, מה שנקרא העולם המערבי, נקרא אדום בימינו, והמלך הערבי מתקרב יותר אל המערב, כשישראל גם נחשבת בתוך הברית הזאת. אנחנו לימים נהיה בברית משלנו, ברית ישראל, ברית אברהם, אבל כיום אנחנו גם רואים מעין איחוד, חיבור בין ערב הסעודית לבין ישראל, שזה היה מופרך עד לפני כמה שנים, אבל הנה, מלך ערבי בא לאדום, לארצות הברית, ליטול עצה איך לטפל במלך פרס. תראו מה אנחנו רואים. ערב הסעודית הולכת לארצות הברית, עושה צעדים לקראת שלום עם ישראל, כדי להתמודד עם מלך איראן. ואז הגיע המשפט שאותי תפס מאוד בתור ילד קטן, וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם. זה אומר שהשלוחות, שהגרורות של התמנון האיראני הזה, מעוניינים להחריב את כל העולם. כמובן שהם לא יעשו את זה. הקדוש ברוך הוא שומר על כל מי שהולך בדרך האמת והישר. אז אין לנו שום סיבה לפחד מהדבר הזה. אני ממשיך להקריא. וכל האומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם, ויוחזו אותם צירים כצירי יולדה. אומות העולם מפחדים ממה שאיראן עשויה לעשות, ואיראן היום מציגה את המעצמתיות שבה. יורת טילים, אלפי כטב"מים. אוקיי, היא גם תומכת טרור מאוד מאוד גדולה, אז אומות העולם לכאורה יכולים להירתע. ואז, וישראל מתרעשים ומתבעלים ואומרים, להיכן נבוא ונלך, להיכן נבוא ונלך. וזו סיטואציה שאנחנו יכולים להבין אותה בתוך עם ישראל, בתוך ארץ ישראל. אנחנו פתאום בתזזתיות, מה קורה? הולכים להרוג אותנו, הולכים להפציץ אותנו, מה קורה? לאן נבוא ונלך? לאן נבוא ונלך? פחד. בואו נוריד את מפלס הפחד, בואו נתחבר רגע אל האמת. ושימו לב מה הקדוש ברוך הוא עונה לישראל ברגע הזה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, שימו לב איך הוא מקריא, איך הוא קורא לישראל. בניי, אל תתייראו, אל תפחדו. כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתייראים? הוא אומר, כל מה שאני בונה מאחורי הקלעים, אני בונה את זה עבורכם. למה אתם מפחדים? אל תפחדו. תורידו את מפלס הפחד, תורידו את מפלס החרדה. והוא אומר להם, הבורא ממשיך בציטוט שלו, אל תיראו, הגיע זמן גאולתכם. לכן אנחנו מדברים על חדשות הגאולה. מה שאנחנו רואים היום עם איראן והפחד של הם יתקפו, איך הם יתקפו, מה יהיה הפגיעה. בואו נסתכל על זה רגע מזווית אחרת. אומר הבורא, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתייראים? אל תיראו, הגיע זמן גאולתכם. וממשיך, כמובן אני אחבר את זה תכף לסיפור של יהודה, יעקב, יוסף, תכף אני אחבר את זה לשם.
והקדוש ברוך הוא ממשיך ואומר, ולא כגאולה ראשונה, גאולה אחרונה. הוא אומר, היה לכם גאולה ראשונה, גאולת מצרים, שיצאתם ממצרים, אבל הגאולה האחרונה שתהיה לכם, גאולת ישראל, הגדולה ביותר שתהיה ושתיקח אותנו למקומות ולמחוזות, שתקופת שלמה המלך תהיה קטנה ביחס למה שאנחנו הולכים לעבור בזמן הקרוב. אז הוא אומר, גאולה ראשונה לא דומה לגאולה האחרונה, כי בגאולה הראשונה היה לכם צער ושיעבוד מלכות אחריה. אחרי גאולת מצרים יצאנו לעוד גלויות אחרות. בבל, פרס ומדי. אבל גאולה האחרונה, אין לכם צער ושיעבוד מלכות אחריה. זה אומר שהגאולה הזו שמתקרבת אלינו, שאנחנו כבר נמצאים, שימו לב, הוא אפילו מה הוא אומר, בשנה שבו מלך המשיח נגלה. מלך המשיח זה לא דמות, בואו רגע נשחרר מזה, זה תודעה, אוקיי? נדבר גם על זה בפרקים אחרים. זה תודעה, תודעת המשיח, תודעת הכתר. וכשהיא תגיע באותה השנה, מלך פרס מאיים להחריב את כל העולם. ואנחנו רואים את זה תוך 40 שנה, הסיטואציה של מלך איראן שהיה בקרבה מאוד גדולה לעם ישראל, לארץ ישראל, פתאום משנה גישה, ופתאום אנחנו נמצאים בסיטואציה אחרת לגמרי, המסך מתהפך, ועלי חמינאי מאיים על מדינת ישראל. יש להם מה שקרה שרון עצר בטהרן, שמעיד על השמדת ישראל, בלאי. ובעצם הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאגו, מה שאני בונה, מה שאני בורא, בזה שאיראן עברה, עד לכאן תנא דבאליהו, מה שאיראן עברה, המהפך הזה, מלהיות בקרבה מאוד חזקה עם ישראל, לפירוד מאוד גדול מישראל, נועד כדי להביא את ישראל לגדולתה. לכן לא לפחד, זה בדיוק המסר של הפרק הזה. ממה אתם מתייראים? מה שעשיתי לא עשיתי אלא עבורכם. אנחנו הולכים לעלות לגדולה. ברור לי לחלוטין מעל כל ספק ללא עוררין. זה שיהיה לכם בלב. מפה אנחנו מסבירים איך. אוקיי? כמובן לא נסביר את זה עכשיו, אבל יש לנו פרקים ונתיבים שאנחנו הולכים לדבר על הנושא הזה. אני רוצה לחבר את כל מה שקורה פה כדי להראות לכם עוד דוגמה שהייתה במקרא, אז אני בעצם לוקח אתכם לחמשת חומשי תורה, לסיפור של יעקב, יהודה ויוסף. אנחנו מדברים קונקרטית על פרשת וישב, ויש שם מדרש מחז"ל שמתאר כמעט קווי דמיון למה שאנחנו רואים היום. אז אני אתן לכם את המציאות שבה אנחנו נמצאים, ואז תבינו לאן הדבר הזה הולך ומתגלגל. אני קודם כל אגיד בדיוק את המאמר, זה כזה משפט אחד של חז"ל, ואז אנחנו נדבר עליו. רב שמואל בר נחמן פתח. שבטים היו עוסקים במחירתו של יוסף. יעקב היה עוסק בשקו ובתעניתו. יהודה עוסק בלקחת אישה, והקדוש ברוך הוא בורא אורו של מלך המשיח. מה זה? מה המשפט הזה בכלל בא להגיד? אז אני אקח אתכם בעצם לפרשת וישב. שם ממש האחים לוקחים את יוסף, אחרי כל מה שהם חושבים עליו ורוצים להרוג אותו, הם מבינים שהם לא הורגים אותו, אבל הם מורידים אותו לבור. כמובן, מהבור הזה אי אפשר לצאת, ומהבור הזה הוא יכול למות בפנים, אבל הם עוסקים במחירת יוסף. זה הסצנריו שבו אנחנו נמצאים. כתוצאה מזה, יעקב, כשמספרים לו את זה, אז הוא נמצא בשק ובתענית, הוא נכנס לאבל, נעלמת ממנו השכינה, הוא לא מצליח להתנבא. ויהודה מספרים, בדיוק באותה הפרשה, על העניין שלו עם קלתו, וזה שהוא לוקח אישה, ויש שם גם עניין לכאורה מאוד מטריקסי. שימו לב כמה מטריקס דיברתי עכשיו. ההוא באבל, הם מוכרים את אח שלהם, והוא לוקח לו אישה. אבל אז כתוב, והקדוש ברוך הוא בורא אורו של משיח. מעניין, מה זה אומר? בפועל זה בא להשמיע לנו משפט אחר, שאומר רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני היא תקום. כלומר, אנחנו יכולים לתכנן במטריקס הזה מה שאנחנו חושבים, אבל עצת אדוני היא תקום. אנחנו לא יודעים להבין את הדעה, או את המחשבה, או את קו ההלך, הכיוון של הקדוש ברוך הוא. והוא עסוק באותו הזמן בלהביא את אורו של משיח.
כי הוא בעצם בונה בתוך המטריקס את מכירת יוסף למצרים, כדי להפוך את יוסף להיות שליט במצרים, כדי להביא את האחים לשם, כדי להכניס את ישראל לגלות מצרים, כדי להוציא אותם משם. אז יש לנו את יוסף מצד אחד, את יהודה מצד שני. יהודה בעצם מתעסק שם עם קלתו, מנסה להבין, לפגוע, לא לפגוע בקלתו בגלל שהיא הביאה ילד. לא ניכנס לכל הסיפור, אבל הוא בעצם מתעלה על עצמו, והוא גם הוא מגלה אורות משיח. יש כאן שתי דמויות מאוד מרכזיות, יוסף ויהודה. מיהודה לימים עתיד לבוא משיח בן דוד, הוא משבט יהודה, ומשיח בן יוסף אמור להגיע מיוסף. שימו לב ששני האחים האלה, של התולדות שלהם הולכות להיות משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ושוב אני רוצה להגיד כאמירת סוגריים, לא משנה מי המשיחים האלה כרגע, זה לא משנה מה ההבדלים בשלב הזה, בין משיח בן יוסף למשיח בן דוד, כמובן שיהיה לנו פרקים על הדבר הזה, אבל אני רק רוצה לתת לכם טעימה שמסבירה, שלכאורה נראה שאנחנו בתוך המטריקס, ואנחנו שאובים לתוך מכירת יוסף, ואנחנו שאובים לתוך לקיחת אישה, והוא נמצא בתענית, אבל כתוב, הקדוש ברוך הוא בורא אורו של משיח. הוא מייצר סנריו, הוא בונה סיטואציה, הוא מגשים במלכות, בקרקע הזה, הוא מייצר את הפאזל שלימים מיהודה יצא משיח ומיוסף יצא משיח. אוקיי? ולכן אומר הקדוש ברוך הוא בתנא דבאליהו בספר, הוא אומר, ממה אתם מתייראים? כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בעבורכם. אז אין לנו מה לפחד מאיראן. זה מה שאני רוצה להגיד. אנחנו לא מפחדים מאף אדם, מאף מעצמה. אין אויב שיכול לאיים על העם היהודי. אין לנו זכות בכלל לצאת מהארץ בשלב הזה, לזנוח את היהדות שלנו ואת הגאולה הזאת שאנחנו רוצים ומכוונים, מייעדים ומקיימים כבר על גבי ארץ ישראל. יש לנו מורשת שהגיעה אלינו מאבות אבותינו, ואנחנו סוף סוף מגשימים. אנחנו חיים בסרט הכי עכשיו, לא בקטע רע. אנחנו חיים עכשיו בסרט גאולתי ענק, ויש מפיק ענק, ויש תפאורה גרנדיוזית, שאנחנו הולכים לאט, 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 להיחשף ולראות אותה. אלפי נביאים ואין ספור אנשים בעלי רוח הקודש, ניבאו וידעו להגיד מה יקרה בימות המשיח, ואנחנו חווים את זה ממש בדור שלנו. אז שימו לב שאין שום אויב שיכול לפגוע בנו, כי המטרה היא בכלל לא אויבי ישראל, אלא פנימיות עם ישראל. ולשם אני רוצה לקחת, כי כאן אני רוצה לסיים את הפרק עם take away, משהו שתוכלו לקחת איתכם, כדי להיכנס לתוך הנתיב הזה של חדשות הגאולה, וכדי שניכנס לתוך מקום שבו ישראל נראית אחרת, ואנחנו מתדרים תדרים יותר גבוהים של אהבה, של חיבור, של איחוד, לא של פילוג, לא של פחד, של ביחד, כמו 10 דקות אחרי ה7 באוקטובר, כדי שגם נדע לאחוז בזה ושזה ימשיך ללוות אותנו. אז קודם כל, כל מה שקורה, הקדוש ברוך הוא עושה עבורנו. וזה הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא רוצה לעורר את העם שלו. אני אגיד כדי לחזור בתשובה, אבל שחררו מההיבט של הפשט, אנחנו נדבר על הפשט לימים. לחזור בתשובה זה לשוב תשובה, תשוב לחזור אל הפנימיות שלך, אל המלכות שלך, אל הסנטר שלך, אל הפוקוס, אל ערכים אוניברסליים, איך להתנהג ביושר, בחמלה, באהבה, גם כלפיי, אבל גם כלפי האחר. אל תצפור בכביש, תן לו רגע לעקוף, תן לו רגע לעבור, תן חיוך לאדם שצריך את זה. אז נתחיל רגע עם 2-3 דברים שאנחנו באמת יכולים לעשות כדי לשנות את המהפך וכדי להגיע אל הגאולה הזאת בסצנריו יותר רגוע, שלב ובתדרים יותר גבוהים. קודם כל, תשתדלו לעשות טובה אחת לאדם אחד פעם ביום, מינימום. שבכל יום כשאתם הולכים לישון, מינימום היה מילה טובה, מעשה טוב שעשיתם למישהו והעליתם לו חיוך.
יום אחרי יום אחרי יום. וככל שהימים עוברים, תגבירו את הקצב. תגבירו את הקצב. תנו עוד מעשה טוב, עוד מעשה טוב. איך? זה הדרך שלכם. אני יכול לתת רק דוגמאות, אבל אתם יכולים להתחבר אל הדברים האלה שלכם. עוד עניין שהארי הקדוש, מי שבעצם הכתיב לנו את קבלת הארי, את כל החוכמה הזאת שאנחנו לומדים אותה בצורה מאוד מוסדרת, הארי הקדוש בעצם לימד סוד מאוד מאוד גדול וקדוש ומיוחד, וזה מאוד פשוט למעשה. יש מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, ובכל יום אנחנו אמורים להגיד, הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. דמיינו מה זה אומר לקום בבוקר, להגיד מודה אני, או כל אפירמציה אחרת שאתם רוצים, ולהוסיף, הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, והריני אוהב את כל אחד ואחד מבני ישראל כנפשי וכמעודי. איזה רטטים אחרים אתם יכולים לתדר? צריך להעמיק בזה במחשבה, במקום הזה, של מה זה המצוות עשה, וזה המצוות עשה הכי יפה שיכולה להיות. ודבר נוסף, תשתדלו ללמוד משהו פריט, קטן. אני אגיד כרגע ללמוד את חוכמת הקבלה, כי משם אני מגיע, כי שם אני רואה את האורות שמהם אני סופג. אבל אתם יודעים מה? אני אחליף את המילים שלי. תלמדו כל דבר רוחני. כל דבר שתוכלו להתחבר אליו, אל הפנימיות שבכם, מכל זווית שמתאימה לכם, do it. אני מהצד שלי לומד את חוכמת הקבלה, כי היא זו שמדברת אליי ומתדרת מאוד את המסר הזה. לכן אני גם מעביר כאן בנתיבי מלך את הדרך הזאת, וגם כשאנחנו מביאים בודהיזם, אנחנו מחברים אותה אל חוכמת הקבלה. מביאים עוד חוכמות, מחברים אותם אל חוכמת הקבלה. ויש פה בעצם 3 דברים שאני רוצה שתלכו איתם מהפרק הזה. לעשות טובה אחת לאדם אחד פעם ביום, ומשם להגביר קצב. להגיד, הריני מקבל על עצמי לעשות מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, ולאהוב כל אחד מישראל כנפשי וכמעודי. זה כבר מרגיע, מתדר תדרים הרבה יותר שלבים. וללמוד כל היבט רוחני שיכול לחבר אתכם אל עצמכם ואל הסביבה. זה שילך איתנו. אני רוצה לסיים בפרק תהילים, פרק כ', מאוד מעניין, עוד משפט שגם תפס אותי. אז אני אקריא אותו ואני לגמרי אדגיש שם את הפסוק לקראת הסוף, שהוא מאוד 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 מהותי לימים שלנו עכשיו. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, וסקבך שם אלוהי יעקב. ישלח עזרך מציון ומקודש יסעדך. יזכור כל מנחותיך ועולתך ידשן הסלע. ייתן לך כלבבך וכל עצתך ימלא. נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו בגבורות ישע ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קורנו. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יראה לנו גאולה שלמה, אמיתית, וגאולה אחרונה שתיקח את ישראל אל שגשוג כמו שלא היה כמותו. אמן. תודה לכם על ההקשבה ונתראה בפרקים הבאים.